ברחוב המיין בזאר של דלי. פה נמצאות כל החנויות של הפיצ'ר פייס הקטנים, פה נמצאים גם רוב הישראלים שמגיעים לדלי. חשמל והטלפוניה נראה כאילו כל דבר יודע לנו מגיע פה. לאן אתה הולך? נסע לבית רפואה. אתה לא נשאר לארוחת בוקר? זה שלא עוד אחריך, אז תגיד. תוכל לכולם. תעשיר אותו מטוס. ביי. ביי, אורי. אתה עושה פה בהודו? אני עוזר לישראלים בכיף, יש לי רכב שלי, אני לוקח אנשים לעשות דיל מורגן. אתה גדול אתה. איפה למדת עברית? כאן ברחוב, מארסים. מארסים למדת עברית? כן. היום ארסים זה כבר פסה, אומרים שכונה. כן, אבל למדתי כל הקללות ראשון, בגלל זה רציתי. אומרים, תיקח משפט של הפלאפון שלי, מתי שהיא... תצלצל לי אליי, אני אבוא למלון שלך, מה אתה אומר? בסדר. אוקיי. מה הם עושים? האם פה נתרגש לו מזגן, נכון? כמה אתה מרוויח מזה? מה זה? כמה אתה מרוויח מזה? מטוקטוק? לא, מהעזרה של הזה, של הנסיעות, כן. לממשלתי. אני אומר לך דוגרי, דבר ראשון, הוא לא נותן לאף אחד עמלה, אבל אני מקבל ממנו, אני אגיד לך דוגרי, כמה אני אקבל? 100 רופי. 100 רופי? כן, ממנו. אבל בסוף, מה שמחליטה, נותן לי תודה, לא נותן לי גם תודה. מה שיש לי, אתה רואה, אני פה בלי הרבה כסף. אני אומר לך דוגרי, יותר עדיף ללכת למשרד המצוקים שלי. לא, אבל אני חושב שאתה... ראיתי איזה שלושה אנשים... אתה תוכל לעזור להם עם המונית, כמה? הם אמרו להם 9,000 רופי. אתה יודע כמה הוא משלם על אתמול... עכשיו אני נוהג? Now I drive? Just left me one. אוקיי. עכשיו אני מצלם בווידאו. לא, וידאו. בסדר, וידאו אתה רוצה? לא, זה עדיין מצלם, זה באמצע הצילום. בוא. אז אתה רוצה וידאו או תמונה? וידאו. ככה, תחזיק את המצלמה. בסדר.
go with that. כן, כן, כן. אני רק מצלם אותך עם הטוק-טוק. משהו יותר חשוב, אני רציתי מצלם. Sit with us, no? היי, חמודי, איך מתאים לך לנהוג אותו? טוק-טוק. אני רוצה להיות נהג פה בטוק-טוק. וואלה, אתה רוצה להיות פה בנהג בטוק-טוק? מה, אתה רוצה לעבוד ולעשות כסף? לא, בשביל הכיף. בשביל הכיף. אבל טוק-טוק בהודו רק בשביל לעבוד, לא בשביל הכיף. בטח, אתה משהו פצצה, יענו פצצות לגבות. פצצות לגבות, אה? כן. Here I drive again! לא, אני רוצה לנסוע לג'רושלים, כאילו אני רוצה לראות את המקדש של בעין של ישראל. מקדש בעין אני רוצה לראות, של ישראל. צלם, צלם את הפרה, הנה יש פרה. אבל זה לא פרה, זה פרה מתחנגל. בסדר? בסדר, מצוין. יאללה.